רק בשורות טובות בעזרת השם, פרשת שמיני רבותיי, פרשת שמיני, שנה שעברה לא למדנו אותה, כנראה זה יצא משהו בין הזמן עם משהו וזה, השנה זה שנה שהיא, כן, כן, שנה מעוברת, כן, אנחנו קוראים אותה אחרי פסח, כן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ודברו. אנחנו מרן ראש הישיבה רבנו מאיר מזוז, כן, זה לפי הדקדוק, אבל אני אסברתי כמה פעמים. בורא עצה וסמים, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין זה עם בית, זה לא, תודה רבה צדיק. כן, רבותיי, אני רוצה להתחיל פה את השיעור, הזמן שנשאר, אולי בן ציון ייתן לנו איזה תוספת זמן של שתי דקות ככה בסוף הזה. כן, והיה ביום השמיני קרא משה. לעילוי נשמת בחילה בת חמסה, ברוך השם דינכנה וגן עדן. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו וזקני ישראל. כך מתחילה הפרשה שלנו. שימו לב רבותיי, ויהי ביום השמיני. צריך לדעת מה טעם אמר ויהי. כן, מה זה כתוב ויהי ביום השמיני? יכלו לכתוב ביום השמיני. מה זה ויהי ביום השמיני? ביום השמיני, מה זה הויהי הזה? כן. מה זה? זה מה שעכשיו, כן. אני עכשיו, יש פה קטע גמרא שהרב מביא, ואחר כך תראו מה זה, מה שמרן הרב חידה כתב על האורחיים הקדוש בשם הגדולים. יושר עיונו בתלמוד מבעית, העומק שלו בעיון. לכן אמרתי, זה חומר מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. זה צריך לאט לאט להבין, זה ממש עיון, תראו מה זה עיון ספרדי, כמו שאומרים כיסא רחמים. כן, בהתחלה, מה שאומרים כיסא רחמים, ראש הישיבה מלמד, עיון תוניסאי זה עיון ספרדי, זה לא תוניסאי, זה פעם כל הספרדים למדו ככה. זה לפני שהתחילו הפלפולים, כן? נשארו, תוניסאי. משהו כזה, כן. יש מסבירים שבפורת יוסף, הרב בן ציון הבא שאול גם כן דומה לזה, אבל מרן ראש הישיבה יש לו ספר שלם שנקרא דרכי העיון, מה זה עיון? כן? זה לא פלפול, מה שאנחנו מגיעים לפלפל, זה משהו אחר, ועיון זה משהו אחר. בואו תראו. והיה ביום השמיני צריך לדעת מה טעם אמר ויהי. יכולה, צריך לכתוב, וביום השמיני, מה זה ויהי? ומסכת מגילה, אמר רבי לוי, מסכת מגילה דף י' עמוד ב', אמר רבי לוי, דבר זה מסורת בידינו מאנשי כנסת הגדולה. כל מקום שנאמר ויהי, אינו אלא לשון צער. איך אמרו במדרש רבה? ויהי זה וי, וי היה. וי, מה זה וי? צער. כן? ויהי, אל תקריא ויהי, אלא וי היה. כן? הנה. מסורת מגילה אמר רבי לוי, דבר זה מסורת בידינו מאנשי כנסת הגדולה. כל מקום שנאמר ויהי אינו אלא לשון צער. תזכרו, יש לנו את רבי לוי מהגמרא, תזכרו את זה טוב, אה? איפה הוא אומר, כל מקום שנאמר ויהי, זה המקור של הדברים, כן? זה לשון צער, זה פה מסורת מגילה, כן? כל מקום שנאמר ויהי אינו אלא לשון צער, הוא מקשה. ואז מה זה מקשה? זה לא רבי לוי מקשה, הגמרא מקשה עליו, המקשה. הרבה פעמים אתה לא שומע את החכם שהקשה. אלא זה כנראה היה אחד התלמידים בישיבה, שם בזמן שחיברו את התלמוד, וכן, ולא הזכירו את השם שלו, כן? הוא מקשה. והכתיב, מה הקושיה? והכתיב ויהי ביום השמיני, הנה מה הפרשה שלנו. ותניא, אותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום בריאת שמיים וארץ. לכאורה, איך אתה אומר שכל מקום שכתוב, איך אתה רבי לוי, אומר שכל מקום שכתוב ויהי זה לשון צער, הרי הנה פרשת השבוע שלנו, ויהי ביום השמיני, כן, אומרת הגמרא, כן, אותו יום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, יום הקמת המשכן, כן, ויהי ביום השמיני, כן, אותו יום, סליחה, זה היה שמיני למילואים, ראש חודש ניסן שבו הוא קם המשכן, כך הוא כותב ראשי, אותו יום הייתה שמחה לפני הבורא עולם, לפני הקדוש ברוך הוא, כיום בריאת שמיים וארץ. אז הנה, יש פה ויהי ויש פה שמחה. עכשיו אומרת הגמרא, כתיב אחר ויהי, ויהי ביום השמיני, וכתיב אתם ויהי ערב ויהי בוקר. זאת אומרת, הגמרא אומרת, מאיפה לגמרא לדעת, כן חברים, מאיפה לגמרא לדעת, תחזור ראש, יש פה עכשיו חומר כבד מאוד, לא יודע כמה נספיק, חומר כבד מאוד. מאיפה לגמרא לדעת שויהי ביום השמיני, יום הקמת המשכן היה שמחה? פה כתוב ויהי ביום השמיני, נכון? ואיך כתוב בספר בראשית, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. אז גם שם כתוב ויהי, ושם הייתה שמחה, אין שום צער, בריאת העולם, בורא העולם בראת העולם. שם כתוב ויהי, פה כתוב גם כן ויהי, כמו שבבריאת העולם הייתה שמחה, גם פה ויהי ביום השמיני, הייתה שמחה כיום שנברא בו העולם. עד כאן ברור? ברור.
כן? אז עד כאן זה הקושייה, זה השאלה. אז מה התירוץ? הוא מתרץ, התרצן, כן? לא כתוב מי זה התרצן, זה שמתרץ, לא כתוב. הוא מתרץ, המתו נדב והביאו, כן? אומר, פה היה פה משהו עצוב בפרשת שמיני. מה היה משהו עצוב? מי מת? נדב והביאו, נכנסו, הקריבו אש זרה אשר לא ציווה השם, ותצא אש ותאכל את שניהם וכו'. אז הנה, יש פה צער, מתו מיתת נדב והביאו. ואז הוא מקשה על התירוץ הזה, הוא מקשה עוד. והיא בשמונים שנה, זה מדובר על ספר מלכים, על, והיא בשמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל במצרים, על יום הקמת בית ראשון, בזמן שלמה המלך, כן? אז כתוב, הנה, והיא, ויש שמחה. והיא כאשר ראה יעקב את רחל, כן? והיא כאשר, כשבא יעקב לחרן, כתוב, והיא כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, והיגש יעקב, והיגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצאן לבן אחי אמו. אז כתוב, והיא, גם, נכון? לשון שמחה. כן? ואז, עוד פעם, הגמרא חוזרת, והיא ערב, והיא בוקר, שלום עליכם, ברוך הבא, והיא ערב, והיא בוקר, יום אחד, הנה גם פה, פעם שנייה, פסוק של בריאת העולם. אז מה מתרץ רב אשי? פה כתוב רב אשי, מרן ראש הישיבה רוצה להגיד רב אשי, כן? תרץ רב אשי, כל ויהי... כתוב אשי. עצרם אשי? אצלי כתוב אשי. אז אצלי כתוב רב אשי, זה לא משנה, בסדר. הרב עבר על זה כנראה. יכול להיות, כן. הרב, תביא לו ספר, מרן ראש הישיבה שלי, תתן לו ספר, 2,000 עמודים, 3,000 עמודים, עם טעות אחת, הוא ימצא אותה. הוא יעבור, עם טעות אחת, משהו מיוחד. הוא כועס כל מיני לאורחים שם. כן, כן, הבעלון, כן. הוא בלשן כזה, משהו מיוחד, משהו מיוחד. אין, אי אפשר לעבוד עליו בעיניים. תן לו את הדבר, את הפסיק של הפסיק, איזה משהו ישר הוא יעלה עליו. זה משהו. התיאורים שלו במוצא שבת, הוא כל כך מקפיד. כן, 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 מדויק, מדויק בתכלית הדיוק. זה משהו מיוחד. הוא גם הנחיל את זה לתלמידים שלו, כן? הנחיל. הילדים שלי שיהיו בריאים, לומדים במוסדות שלו, בתלמוד תורה. אז לומדים אותם חודש לפני פורים, כל התלמוד תורה לומד לקרוא מגילת אסתר בטעמים. אין, לא יודע אם יש שם תלמודי תורה שמלמדים לקרוא את מגילת אסתר עם טעמים. אז אני בפורים קראתי מגילה, אחרי קריאת המגילה הבן שלי ניגש אליי, אמר לי, אבא, פה טעית בפסוק הזה, תפס אותי, פה טעית. כן, כאן אתה טעית בפסוק הזה. שמחת שתעיר לי, כן, בטח, שמחתי שתעיר לי, כן, חשוב, חשוב, הדקדוק זה חלק מהתורה, זה חלק בלתי נפרד מהתורה, כן, דיברנו על זה פה כמה פעמים, בואו נמשיך רבותיי, הוא מתרץ רב אשר, כל ואי איקה אחי ואיקה אחי, ואי בימי, אינו אלא לשון צער עד כאן, רב אשר מתרץ, אומר, תשמע, באמת, ויהי ערב, ויהי בוקר, כן, ויהי ב-40 שנה, ויהי כאשר היה יעקב את זה, איפה שכתוב, ויהי פעם זה שמחה, פעם זה צער. אבל אם כתוב ויהי בימי, זה ודאי צער, כמו ויהי בימי, אחשוורוש, כן, זה ודאי צער. אז בואו נחזור, רבותיי, בעל פה, בואו נחזור בעל פה על המהלך, כי חשוב להבין פה את המהלך, כי אור החיים הקדוש, זה פשוט לשבור את הראש להבין מה שהוא כותב פה. הוא יורד לעומק, תראו מה זה עיון. אז ככה, כן, בהתחלה יש פה מסכת מגילה, דברי רבי לוי, מגילה דף י' עמוד ב', כן, דבר זה מסורת בידינו מאנשי כנסת הגדולה, כל מקום שנאמר ויהי, אינו אלא לשון צער. ואז הגמרא מקשה, איך אתה אומר שויהי זה בלשון צער? הנה אצלנו פרשת השבוע שלנו, ויהי ביום השמיני, וכתוב שלא הייתה שמחה לקדוש ברוך הוא, השמחה שהייתה לבורא העולם פה, זה כמו בבריאת העולם, פה כתוב ויהי ביום השמיני, ובפסוק בבראשית ויהי ערב, ויהי בוקר יום אחד, אז איך אתה אומר לשון צער? הנה פה זה שמחה, נכון? כן? אז מה התירוץ? לא, נכון שפה היה שמחה גדולה, אבל סוף כל סוף מתו נדב ואביהו, ואז הגמרא אומרת, רגע, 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 אבל כתוב עוד שהרבה, אז הרבה ואי שיש בהם, זאת אומרת, הגמרא מקשה ממקום אחר, ואי ב-80 שנה ו-400 שנה לצאת בני ישראל במצרים, שהקימו את הזה, ואי כאשר יעקב את רחל, ואי ערב, ואי בוקר, הגמרא מביאה עוד פסוקים שכתוב ויהי, שיש בהם רק שמחה, כן? ואז מתרץ את הגמרא, באמת, איפה שכתוב ויהי, פעם זה צער, פעם זה שמחה. אבל איפה שכתוב ויהי בימי, זה רק, זה צער ודאי, אין שם שמחה. זה הגמרא, חייבים לזכור את הפרטים האלה כדי להבין את העיון. עכשיו בואו ניכנס לדברי אור החיים הקדוש, שימו לב. אומר אור החיים הקדוש, החי ייתן ליבו למקשה. אתה יודע פה מה זה החי ייתן לליבו? כתוב טוב לכת בית אבן מלכת בית המשתה, באשר שם הוא סוף כל האדם, והחי ייתן לליבו, נכון? זה משם, זה דרך חכמי ספרד.
לקחת כל מיני שברי פסוקים וכאילו לשרת להם את המשמעות. הוא אומר, החי ייתן ליבו למקשה. תוכלים, יש את המקשה ויש את המטרץ, נכון? רבי לוי רק אמר, מי יקשה עליו? לא כתוב מי יקשה. מי תרץ? גם לא כתוב. רק בסוף יש דברי רב אשי שמסכם את הסוגיה, כן? החי ייתן ליבו למקשה. מפסוק, ויהי ביום השמיני, ועילים עין ממה שלפניו, ויהי ערב ויהי בוקר. שממנו למד, ויהי ביום השמיני. מה הכוונה? הרי, שם, מה הקשתה הגמרא על רבי לוי? מה המקשה הקשה? המקשה אמר לה, אתה רבי לוי, איך אתה אומר איפה שכתוב ויהי, זה לשון צער, הרי יש לנו ויהי ביום השמיני, שזה יום שמחה. עכשיו באמת, מאיפה למדנו לגבי ויהי ביום השמיני שהיה שמחה, שהיה שמחה לקדוש ברוך הוא? מהפסוק הזה? לא, מאיזה פסוק? בראשית. ויהי ערב, ויהי בוקר. הגמרא אמרה, הנה הגמרא אמרה, והתניא, רגע, איפה זה? ותניא, אותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום בריאת שמיים וארץ. כתיב אך פה, ויהי ביום השמיני. וכתיב אתם ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. זאת אומרת, הפסוק של ויהי ביום השמיני הוא תפל לעומת הפסוק של ויהי ערב ויהי בוקר, כי ויהי ביום השמיני לומד מאיפה? מויהי ערב ויהי בוקר, נכון? אז עכשיו מה הוא תירץ? הוא אומר, לא, ויהי ביום השמיני היה פטירה של נדב ואביהו, בגלל זה היה לשון צער. יפה, בסדר גמור, תירצת לי. אבל רגע, סליחה, מאיפה, מה תעשה עם הפסוק שויהי ביום השמיני הוא לומד ממנו, שזה ויהי ערב ויהי בוקר? לזה הגמרא לא התייחסה. לזה הגמרא לא התייחסה. רבי לוי אמר, איפה שכתוב ויהי זה צער, הקשו עליו ויהי ביום השמיני היה שמחה, ולמדים את זה מויהי ערב ויהי בוקר. תרצו, הגמרא תרצה, ויהי ביום השמיני מתו נדב ואביהו. ואז הגמרא המשיכה, אבל רגע, בסדר, זה מתורץ, אבל מה עם המקור שלו? מה המקור שלו? ויהי ערב ויהי בוקר, לא מתורץ. מה תגיד על זה? הבנתם? על זה מה תגיד? הוא לא אמר כלום על זה. זה קושייה ראשונה. כן? ויהי ערב ויהי בוקר שממנו למד ויהי ביום השמיני. ולזה, אז עכשיו שימו לב, מוכרחים לומר, הנה זה מילת המפתח של העיון. מילת המפתח של העיון, מוכרח לומר, מוכרחים לומר. הדברים, כמו פה, מוכרח שמישהו הכין פה כוס קפה. מוכרח, לא נעשה לבד, מישהו פה, כן? מוכרח שמישהו עשה את המיקרופון הזה, שבית דפוס התפיס את הספר, מוכרח. אז מהדברים מוכרחים לומר, כן? ולזה יכולה אני לומר שמקשה משניהם יחד, ולהגדיל קושייתו אוסיף גם פסוק ויהי ביום השמיני, לומר כי רבים ויהי שהם לשון שמחה. זאת אומרת, יכול להיות באמת למה הובא הפסוק, למה הובא דווקא ויהי, למה הגמרא, הרי יש הרבה פסוקים של ויהי שיש בהם לשון שמחה. יש הרבה, הגמרא מביאה שם אולי איזה 10 פסוקים כאלה. כן, פה הביא חלק, הגמרא מביאה איזה 10 פסוקים. ולמה המקשה שביקשו על רבי לוי בחר דווקא את הפסוק הזה, ויהי ביום השמיני? בגלל שהוא נלמד מפסוק ויהי ערב ויהי בוקר. זאת אומרת, הוא רוצה בקושייה אחת להביא שני פסוקים, להראות שהרבה פסוקים כתוב ויהי וזה לשון שמחה. הוא רוצה להגדיל את הקושייה. שימו לב למילים, הנה. ולזה יכולה לומר שמקשה משניהם יחד, למה? ולהגדיל קושייתו, להגדיל את הקושייה, לראות שזה קושייה חזקה, הוסיף גם פסוק ויהי ביום השמיני. לומר כי רבים ויהי שהם לשון שמחה. באמת, הוא יכל להקשות מאיפה? מויהי ערב ויהי בוקר. למה הלכת לויהי ביום השמיני? תקשה מויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. למה הלכת מויהי ביום השמיני? אומר לא, בדיוק, הלכתי לויהי ביום השמיני שלומד מויהי ערב ויהי בוקר, להראות שיש הרבה פסוקים שכתוב ויהי וזה לשון שמחה. זה צד אחד של, בסדר? חבר'ה, אם לא מובן, כן? זה צד אחד של המטבע. מה הצד השני? או אפשר שנתכוון לומר לו, המקשה כאילו לרבי לוי, שאדרבה, להפך, כל מקום שנאמר ויהי אינו אלא לשון שמחה, כדרך שלמד התנא ויהי ביום השמיני מויהי ערב. אם כן, כל ויהי לא יגרע עיני מזה. מה הכוונה? הרי שהתנא למד ויהי ביום השמיני מויהי ערב ויהי בוקר,
נכון? זאת אומרת, והיא ביום השמיני, יכלתי להגיד שמחה מצד אחד, מצד שני צער שנדב ואביהו. יכולתי להגיד, נכון? אבל למה הלכתי לבאי ערב ואי בוקר? שם אין שום צער. בריאת העולם, יום שמח לקדוש ברוך הוא. אין שם חזל מעידים, אין שום צער, כולו שמחה. נטו שמחה. נטו שמחה, ולכן אומר לך ש, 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 שזה בניין אב, שוואי ערב ואי בוקר זה בניין, כל מקום שכתוב ואי, זה ודאי שמחה. כן? וגם אם יש שם צער, זה, יש תירוץ למה יש צער, אבל זה ודאי שמחה. להראות לו כאילו דווקא הוא בחר מהפסוק הזה, את המהלך הזה, להראות, יכל להקשות מאיפה, מוואי, מוואי ערב ואי בוקר, למה הלך לוואי ביום השמיני? אלא לומר לך, כמו וואי ביום השמיני שהוא ספק אם זה שמחה או צער, כי יש את המשכן, מצד שני נדב ואביהו, אבל הוא לומד מוואי ערב ואי בוקר שזה שמחה ודאי, אז ככה כל מקום שכתוב וואי, זה ודאי שמחה. כן? בגלל זה הלך על הפסוקים האלה דווקא. להראות שזה ודאי ודאי שמחה, אין שום צל של ספק. כן? גם בזה לא יוכל לדחות כי דבריו הם במין הסתם. ולא במקומות שגילה כתוב בפירוש. זאת אומרת, רבי לוי, מה יכול לתרץ? רבי לוי יכול לתרץ, ואי ביום השמיני, זה ספק, כן? כאילו, זה לא קושייה, אומר לו, ואי ערב ואי בוקר יום אחד, שזה ודאי שזה שמחה. כי הרי התנא למד מוואי ערב וגומר. אלא, שימו לב, אלא תגדל התמיהה, על המתרץ. כי מה מתרץ? הרי מתו נדב, ואביהו. תראו את זה מועיל לוואי ביום השמיני, ולא לוואי ערב ואי בוקר שממנו למד ואי ביום השמיני. הוא אומר, גם התירוץ לא יובן. הרי רבי לוי אמר, כל מקום שכתוב ואי זה לשון שמחה, ואז הקשו, ואי ביום השמיני, קשה המקשן וגם תרץ. אמר, לא, פה היה נדב ואביהו, בסדר, זה מסדר לי את העניין של ואי ביום השמיני, שהיה מיטה של נדב ואביהו, אבל מה תגיד על ואי ערב ואי בוקר? אתה לא מתרץ לי כלום. על ואי ערב ואי בוקר יום אחד, אתה לא מתרץ לי כלום. אבל הוא שואל על ואי ביום השמיני, אז הוא שואל. בסדר, הוא שואל והוא גם תרץ, אבל ואי ביום השמיני, מאיפה הוא לומד? אז יפה, אז פה תירצת לי, ואי ביום השמיני, מה תגיד לי על ואי ערב ואי בוקר? אין שם שום צער. אז אתה עדיין בקושייה, עדיין יש עליך קושייה, כן? אז אומר, בוא נמשיך. תראו את זה, בואי לוואי ביום השמיני, ולא לוואי ערב ואי בוקר, שמנו למד ואי ביום השמיני. ואין לומר שהיה לו איזה עניין לומר שגם בו ביום היה איזה צער, שהרי מצינו, ואין לומר שהיה לו איזה עניין לומר שגם בו ביום היה איזה צער, שהרי מצינו כשחזר המקשה והקשה ממנו, חזר לאחריו ועודה חצי הודעה. מה הכוונה? הרי אתה יכול להגיד ככה, תשמע, נכון שהמקשה הקשה מפחסוק ואי ביום השמיני, נכון שהוא הקשה, ונכון שהוא תירץ, שם מתו נדב ואביהו, והוא לא התייחס לוואי ערב ואי בוקר, אבל אתה יודע מה? תסמוך עליו, כמו שהוא מצא צער ביום השמיני, ככה מצא, ימצא לך גם צער בוואי ערב ואי בוקר, בטח שיש צער, יש נברא יצר הרע, ואדם שעתיד לחטוא ולעשות עוונות, אתה יכול למצוא גם שם צער, הוא ענה לך על מה ששאלת. אתה שאלת על ואי ביום השמיני, אז הוא ענה לך על זה, כן? הוא אומר, אי אפשר להגיד דבר כזה. למה אי אפשר להגיד דבר כזה? כי אחרי שהוא תירץ, נכון? שמתו נדב ואביהו, מה הגמרא אמרה? הגמרא היא קשתה, כן? הגמרא היא קשתה, רגע, ומה תגיד לי על ואי ב-80 שנה ו-400 שנה, ואי כאשר ראה יעקב את רחל, ואי ערב ואי בוקר יום אחד, הוא חוזר עוד פעם על הפסוק של מה? של בראשית. הוא חוזר עוד הפעם עליו, זאת אומרת מה? שהוא חוזר עליו עוד הפעם, ודאי שאין שם צער. אם היה שם משהו של צער, אז הוא לא היה מקשה ממנו עוד פעם. אין צער. אם היה משהו, לא היה עוד פעם. זה שהמקשה הלך, חזר אחורה, והביא את הפסוק הזה עוד הפעם מחדש, ברור לו שאין שם צער. ברור מיליון אחוז שאין שם צער. כן? אני רואה שאתם קצת, כן, זה חומר. זה צריך להחזיק רוק. כן, זה חומר, עברתי לכם, זה חומר, זה, כן. טוב, אני רואה שכבר הגיע הזמן, לא, שרה, כן, אני צריך תפילת ערבית.
בסדר, אולי, אולי, אולי בלי נדר שיעור הבא, נחזור על זה בלי נדר, נלבן את זה עוד יותר, אולי נכין לכם דפים שתראו ככה, בלי נדר, ברוך אדוני לעולם.